Yeshiva World. אני חייבת להראות לך משהו. אנחנו קצת בשטח, עד שהגענו לשני עמודי ברזל קטנים. הנה זה את אמרת, ואז אמרנו בין העמודים. לא הבנתי על מה את מדברת, זה היה כמו המקום שאנחנו בו עד עכשיו. שיחים, אבנים ואדמה. אתה לא רואה שאת? המקום הזה הוא גן עדן. ואלה, הצבעת על העמודים האלה? אלה הם שערי גדל. אורי, איזה ערכות מדהימה. מי עשית טרקטור, מכל מריבה עשית שלום. כל עצב הפך לשמחה. עזרת לאחרים כמה שיכולת, והכל עם חיוך על הפנים. שייבת את זה עם אהבה גדולה שלך, הטבע. התאהבת בן יעל בשנייה הראשונה. שם עזרת לאחרים בעזרת הדברים שאת כל כך אוהבת. טבע, צמחים, טיעונים וחקלאות. עכשיו, רקע לפני שאת עוברת בשערי גן עדן בפעם האחרונה, אני רוצה להגיד לך שתמשיכי להיות איתי. ואני אטייל, את תהיי איתי. כשאני אזור לאחרים, את תהיי איתי. כשאני אבוא מהאדמה, את תהיי איתי. הפצת כל כך הרבה אור בעולם, אני אמשיך להעיר לא תמיד. אני מבטיחה לאחורי שאני אנסה לחיות בשבילך. אני כל כך אוהבת אותך. סליחה שלפעמים הפרבנתי לך את זה. להתראות אחורי. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויברו